יסודות האהבה, פרק 33. פרק 33 סוגר את חלק 11, חלק די מאתגר ומעניין, שעוסק באהבה ללא תנאי, אין אהבה אחרת, וקשר על תנאי, אין קשר אחר. קשר זקוק לתנאים, אהבה לא קשורה לתנאים. לא קל להבחין בין שני הדברים, טוב לחקור את זה, לדחות, לשאול, ואפילו לא להסכים, זה בסדר. ככה אני מציג את הדברים. אהבה היא סוג של מקור, סוג של אנרגיה, לא קשורה לגבולות, לא קשורה לצמצום, להגדרות, אבל כשאנחנו רוצים שהיא תזרום בין שני צדדים ברמה הארצית, היא זקוקה לכלי שמאפשר לה לזרום, והכלי הזה הוא קשר, ובתוך קשר יש תנאים. וזה מקסים, כי התנאים מאפשרים לקשר להתקיים. וגם מאתגרים, וגם לפעמים מתסכלים, וגם לפעמים מעצבנים, ולפעמים אפילו יכולים לפרק את הקשר, אבל אולי מפרקים את הקשר כי הם עוזרים לאנשים לגלות שהם לא מצליחים להסכים על התנאים, אולי הם לא מצליחים לייצר ביניהם זרימת אהבה, וגם זה בסדר. אז, פרק 33, כמה שזה משמעותי. אפשר ואף רצוי מעת לעת לעדכן את תנאי הקשר, כדי לשפר ולייעל את זרימת האהבה. ובמילים אחרות, קשר שיש בו זרימת אהבה, אסור שאי פעם יילקח כמובן מאליו. אף פעם לא מגיעים אל המנוחה והנחלה. אף פעם לא מגיעים למיצוי אפשרויות ביטוי האהבה בקשר. תמיד נדרש איזשהו רעב נוסף לאהבה בתוך הקשר. בתוך הקשר. תמיד יש מה לשפר. תמיד יש מה לייעל. תמיד יש מה לעדכן. קשר הוא דבר צומח. כל דבר בריא הוא דבר צומח ומתפתח, הוא לא עומד במקום. אם אנחנו רואים שאנחנו לוקחים כמובן מאליו את הקשר, ומפסיקים לשים לב לעדכוני תנאי הקשר, יכול להיות שאנחנו לא שמים לב שהקשר כבר נמצא במצב של דעיכה. אנחנו לא שמים לב, לא משקים אותו, לא מזינים אותו, לא מאתגרים אותו, לא בודקים אותו, לקחים אותו כמובן מאליו. וכל דבר שנלקח כמובן מאליו, דואך. כל דבר שמטפחים אותו, יש לו הזדמנות לצמוח, אם זה מקומו לצמוח. לא קל לקבל את זה לפעמים. אנחנו מאוד רוצים להגיע הביתה. להגיע למקום של המנוחה, שדי, אפשר פה לשים את הראש עם האדם המתאים, בלי המאמצים והחרדות והלחצים. משאלה לגיטימית וגם נכונה. אבל כדי שהיא תתגשם, עלינו להיות מוכנים לבדוק שוב ושוב את תנאי הקשר ולחדש אותם. ולהזכיר לצד השני מה חשוב לי ומה מפריע לי. כי הרבה פעמים דברים יכולים קצת להיכנס להכחשה, אנחנו קצת נרדמים על המשמר, ומתרגלים מדי, ושוכחים לעמוד על מה שחשוב לנו. כי לא נעים להפריע, כי לא נעים לקלקל, כי לא נעים להרוס את המסיבה, כי לא נעים לייצר עוד פעם איזשהו קונפליקט, או עוד פעם לפתוח איזשהו פצע. יותר נוח להכחיש, לזרום, להמשיך, להיות בסדר, להיות חברמן. אבל לא ככה קשר של זרימת אהבה רוצה. יתר על כן, אנחנו מתפתחים. במקרה הטוב, אנחנו משתנים. במקרה הטוב, אנחנו צומחים. במקרה הטוב, מי שאני היום, זה לא מי שהייתי לפני שנה. ומי שאני אהיה בעוד שנתיים, זה לא מי שאני היום. לכן, אם אני רוצה להמשיך בעוד שנתיים קשר של אהבה עם מי שיש לי היום, אנחנו מוכרחים לעבור עדכונים. ומוכרחה להיות פתיחות לזה. והמרחב שמשמש את קשר האהבה שלנו, אמור להיות מספיק גמיש ופתוח ואמיץ, כדי שנוכל לעצור מעת לעת ולהגיד, אני רוצה לעדכן, אני רוצה לחדד, אני רוצה להיות יותר מדויק, איפה שקודם הייתי קצת
מורפל. יש דברים שהפכו לחשובים כשהם קודם לא היו חשובים. וזה בסדר. זה לא דווקא מאיים על הקשר. זה אולי מבטיח את המשך הקיום שלו. במקום שנצבור מתח בגלל שאנחנו משתנים ומנסים להכפיא את זה, כי לא נעים לנו להפריע לצד השני בזה שאנחנו מעדכנים שיש שינויים ושרצונות הלכו למקומות קצת אחרים מאשר פעם. אולי זה דווקא טוב. אולי גם זה יודע את הצד השני לגלות שהי, גם אני משתנה. אולי אנחנו בכלל יכולים להתחבר מחדש עם השינויים החדשים שלנו. יהיה לנו יותר נוח. יהיה לנו יותר קל. מרגיש פחות לחוצים ומאוימים מהמציאות הטבעית שכולנו משתנים. במקרה טוב. במקרה הרע, אנחנו באמת לא משתנים. הדברים נלקחים כמובנים מאליהם. וכך גם נראה הקשר. פחות מזין, פחות תוסס, פחות פעיל. אז או שהוא נכנס לשגרה הזאת, וכל שני הצדדים אולי תופסים את העמדה שלהם יחסית מרוחק, וזרימת האהבה ביניהם יחסית דואכת, או שזה מתפרק. ולא שזה היה חייב להתפרק. זה היה יכול להתעדכן, להשתכלל, לקבל פנים חדשות, לתת משב רוח רענן לשני הצדדים, ולהעצים את הקשר. קשר הוא מרחב שיש בו זרימת אהבה, אבל זרימת האהבה הזאת מותנית בעוד אהבה עצמה אין בתנאי. אני רוצה לקבל את האהבה ללא תנאי של בת הזוג שלי, לכן עליי לדאוג שמרחב הקשר יכיל תנאים שיאפשרו לה להמשיך להעניק לי אהבה ללא תנאי. אלה שני הכתבים שמתחברים. המרחב שיש בו גבולות, שיש בו תנאים, שיש בו חוקים, שיש בו כללים, שבתוכו ניתן להכניס אנרגיה אינסופית. שאין לה כללים ואין לה חוקים, היא קיימת מטבע קיומה. אבל באותו המישור הארצי, היא זקוקה למיכל עמיד, בטוח, יציב, גמיש, אמיץ, שיכול לתת לה להיות כפי שהיא. ולא רק זה, זה הטבע של האהבה. אהבה דוחפת לשינויים. אהבה דוחפת לעדכונים. אהבה דוחפת לריפוי טראומות ישנות, טראומות שהגדירו אותם. מתישהו, האהבה מאפשרת לי להשתחרר מהם. אני משתנה. חלק גדול מהביטוי שלי, כבר אינו הביטוי שהיה לפני כמה חודשים, כי השתחררתי מטראומות, הן כבר לא כאלה חשובות לי, הן לא כל כך קובעות לי, בזכות זרימת האהבה שהייתה פה. ועכשיו, זה הביא אותי למקום חדש. עכשיו, כדי שאני אוכל להמשיך ולהזרים אהבה, ולהיות מוכן לקבל אהבה ולהיות ניזון ממנה, עליי לעדכן את הצד השני בקשר, שהנה אני, הנה זה מה ש... רגע, איפה רעש? זה מה שאני יכול להיות, זה מה שאני מסכים להיות, זה מה שטוב לי להיות, זה מה שאני רוצה להיות, ואני רוצה להיות פה. אבל אני כבר אחר, בזכות הקשר, בזכות האהבה, אני כבר אחר. וראוי שהפרטנרית שלי או הפרטנר שלי יהיו מודכנים באופן מלא שאני אחר. יעדכנו יחד איתי את התנאים כדי לתת צ'אנס הדבר הזה להימשך ולסגשג. אז אפשר ואף רצוי מעת לעת לעדכן את תנאי הקשר כדי לשפר ולייעל את זרימת האהבה, כי זה האחריות שלנו לדאוג שהקשר הזה ימשיך ויספק זרימת אהבה תקינה ואפילו מתגברת. אז זה בסדר, גם אם זה קצת מרגיש מפר את השגרה, זה בסדר לעצור, לפתוח שיחה, לעדכן, להסתכל מחדש על התנאים, להגיע להסכמות חדשות, וזה דווקא מרחיב את חוויית האהבה ואת הביטחון בתוך הקשר. קשר מתפתח ומשתנה, הוא קשר בטוח יותר, אמיתי יותר ועמיד יותר. וכל מי שרוצה זרימת אהבה, כדאי לו שיקח אחריות על ההיבט הזה של הקשר בו הוא נמצא.